שלום חברים שלי, קוראים לי ניסים קריספיל, חלק גדול מכם כבר מכיר אותי מספרים שכתבתי. עד היום כתבתי 13 ספרים שכולם עוסקים בצמחי מרפא, צמחי תבלין, צמחי תועלת של ארץ ישראל. המפעל החשוב בין הספרים שכתבתי הוא ילקוט הצמחים, אנציקלופדיה בת 4 כרכים, שעוסקת בצמחי המרפא של ארץ ישראל, צמחי התועלת וצמחי התבלין, וחלק מהספרים האלה שוכנים כבוד בביתם של נטורופטים והומאופטים וכאלה שמטפלים בצמחי מרפא, ולקטים למיניהם, ענף שהתפתח עכשיו בארץ, ואני מאוד שמח שאני הייתי הדוחף והתורם לענף הזה. והיום אני בא לבשר לכם שבשנים האחרונות הקדשתי את רוב זמני לכתיבה של ספר חדש שיקל עליכם יותר ויהיה מדריך מעשי גם בבית וגם בשטח לצמחי מרפא. לספר הזה קראתי בשם צמח ומרפא. ונשאלת השאלה מה הוא שונה מיתר הספרים שאני כתבתי. אז הספר הזה אכן שונה כי הוא עוסק בצמחי מרפא לפי אברי גוף. מהראש לרגליים, מכף רגל ועד ראש. וליד כל מחלה בא הצמח הספציפי שמרפא אותה. לא עוד 30 צמחים שמרפאים כאבי בטן, אלא צמח ספציפי מיוחד שלפי הניסוי והמחקר שעשיתי הוא מנוסה ובדוק למחלה המסוימת. כדי להפיק ספר כזה בין 550 עמוד, אני זקוק לעזרתכם. כי מדובר בספר שכולו יהיה בצבע נגיש, תוכלו לראות את התמונות, שיהיו בו אינדקסים של מחלות, אינדקס אנגלי, אינדקס לטיני, אינדקס לפי מחלות, כדי שיהיה קל לכם להתמצא בו. והייתי רוצה מאוד שתהיו שותפים לעשייה של הספר הזה ותיטלו חלק בעשייה שלו, כי בסך הכל הוא מיועד לרפא אתכם. וכל תרומה שתינתן אליכם להוצאה של הספר, או רכישה של הספר, או בדרך כלשהי, אם תרצו שאדריך בשטח עבורכם, ארצה בביתכם בחוג בית וכו', כל הדברים האלה יכולים לתת תרומה להוצאה של הפקת הספר. תודה רבה לכם.